עם הג'אמפול הזה, רדיק עם כדור ראשון, הפועל חולון עם שלושה הפסדים אחרונים בכל המסגרות, כולל פרומיטיאס. מה היא עושה? כי חיפה יש יתרון די ברור בפנים על חנוכי ועל האווי, אבל תשמע, השחקן הזה... הנה עמית שמחון, רוצים ללכת פנימה לבינגה ובינגה, וכלי ידיים. ידיים, לוקחתי ידיים. מדהימה, תקשיב, אני חושב שהוא שורך בעמידה. 13. לא, אבל הוא שורך בעמידה, אתה חושב? כן, קל לו בגובה הזה. יכול להטביע בעמידה. שרים שם, חדרה נוכל לקרופור, זה קרופור. קיבלת השמירה הצמודה של דיונדרה ברנס, דייביס. 4 שניות על שעון ההתקפה, דייביס ל2. יש לו את זה. ועוד נקודה להפועל חולון. גל בא ללחוץ את ברנס, הנה הרבי. הרבי עשית את הכדור הזה. 9-4, 5:45 לסיום הרבע. בינגן הולך לדאנק הזה ושתיים טובות, איזו מספר יש לו. גם סוחט עבירות. מה, זה נצ'אפ כל כך מעניין, ארווי עם בינגאם, ובינגאם מראה לנו עוד כמה היה חסר כזה שחק. דורסון, קשה לו שם עם יד שמאל, ברנס, 3 שניות נזרוק, ברנס יורד, זה פמדי! לא הצלחנו להבין. שוב דייביס. כדור הזה נכנס לעמית גרשון, הנקודות הראשונות שלו. פועל חיפה עובדת קשה, ויותם חנוכי. איזה יופי. מה שהוא עשה השנה בחולון, הקפיצת מדרגה שלו באספקטים, הרבה, קודם כל הוא התחזק מאוד בגוף. ויש לו גוף לתת. כן, והוא משחק בצבע. הבעיה שלו זה ש... אחוזי השלשות שלו, צריכו פלאים. גרשון! כן ניסיון בעיטה בכדור, כן ניסיון לשחק בכדור. דורסון מוציא את זה. הופה, ארצי פה מדייק ושם את הפועל חולון על 17, 14, 35 השניות האחרונות ברבע הזה. איתי מושקוביץ. אוי, סוריאת, איתי מושקוביץ. לביץ', על קצה שעון, מכתיב את גור לביץ', גם בבריק. דורסון, משאירים אותו לבד, ודורסון בימין. נורטט לכדור, לא מקבל אותו. 5 שניות על שעון ההתקפה, ומושקוביץ' עם כל כך הרבה ביטחון. שון דורסון. חולון מחפשת להעריך את ההתקפה, אבל לא צריך. כי השללה הזאת צוללת פנימה. הכריח זריקות ממרחק שאפשר להיכנס פנימה. הנה, חוזרים מפסק זמן עם איבוד, ונפי נותן כדור. דורסון, סל! אין דואה לשון דורסון. אני מקווה עבורו שזו לא מתיחה. זה מה שחסר לחולון, לא צריך כאן פצוע. כן, יש לה גם ככה מסדר חולים עמוק. חגם באזורית שעוברת לאישית. משגב. פנפיין מחטיא את זה, ארצי עם עוד כדור חוזר בהתקפה לשתיים כדור. פועל חיפה עם 10 עיבודים. ארצי, לא בטוח שגיא גודס זוכר כזה רבע חלה של הקבוצה שלו. ארצי מוציא, עוד שלשה להפועל חולון, הנס פנפיין. לא להסתדר איתו. אבל חיפה לא מציעה שום דבר מבחוץ. הוא רוצה להרווי, יש לו גם יד רכה מבחוץ להרווי. תית הראשונה. כמעט. 5 שניות נזרוק, הפועל חיפה רוצה נקודות. והנה רידיק עם כדור חוזר בהתקפה. בשתיים הללו. טיים אאוט של עמית שמחון בצד השני. עמית שרף כמובן. זו פיקס, זו פיקס.
בינגאם עם הבלוק במשחק הזה. ג'ון דייביס, האיש שחסר היום להפועל חיפה. הפועל חיפה אומרת תודה. אז מבחינת הפועל חיפה, רן ואלי מדברים על להדק את ההגנה. שוב אומר גודס לשחק פנימה כמה שיותר עם הגבוהים, לזהות את המיסמצ'ים בהתקפה. נגיד שמבחינת הפועל חולון אומרים גם, המפתח זה ההגנה ארצי, כמי שאתם... שמחון, רידיק מאותת, גם בינגה מגיע. ג'ון דייביס יורש לשעה. מיסגב. הנוכי מצטרף ומיסגב מכניס כדור לארצי, הנה הרבי. הרבי רק תודה, הוא תחנה אחרונה כרגע, אבל... אבל תחנה אחרונה עם קבלות. הרבי עם 13 נקודות. זה מיל. בואי, איבוד כדור של מיסגב, ג'ון דייביס עם הרבה אנרגיות, מרטי ובינגה מתופלח, גם על הכדור הזה. 15-5. One with drop. Last man in. Recover quickly. And if we make foul, drop. שישה כדורים חוזרים למרקוס בינגה. דייביס. צמחון וברוך לצמחה ולפון איזשהו טוב כל חיפה הנסוס ועכשיו גם מחפשים אותו גם המתגרשון מקודם, גם עכשיו דייביס והרפי לשתיים קלות פופסוס בהגנה של הפועל חיפה והוא שוב על דיו ספרתי גבוה אתה צריך לעמוד עם הגוף, לא לשלוח שום יד לעמוד עם שתי ידיים צמודות חנוכי לשלוש גרשון מיסגב שומר אותו, גרשון נותן טוב לרידיק, ברידיק עם הדק כזה. חולון מאוד אקטיבית בהגנה, מנסה לקרוץ על חסימות, עוברת בכוח, אבל פעם הראשונה שהיא נתקעה בחסימה, אז רידיק התגלגל למטה והיה לבד. מאחר והיא שומרת כל כך צמוד, אף אחד שם לא היה בעזרה למנוע את הדנק הזה. ניב מיסגב להרבי. אף דולב של ניב על הספסל בהפועל חיפה וארבי חוזרים ב-10 נקודות מיסגב לארצי וארצי עוד 2 פסק זמן של גיא גודס שמייצרים גם השלשה הזאת של חנוכי גם ארבי עם השלשות ליגה עמית גרשון רידיק למה הוא הולך אחורה, תגיד, הוא קיבל את הכדור בתוך הצבע עם הגודל שלו ברן שומר אותו, הנה רידיק. תראה, הנה, לבד. לוי, והכדור שלו, השניים האלה עובדים בתיאום נהדר. מנווין, לא מקבל בחזרה, הנה הרבי, הרבי מסתובב, והרבי מדייק, איזה סל נהדר. גם לא, לא בדיוק נמוך, הלו, 2-0-7 אמרת? הרבי. איזו יד רכה, סל נהדר של דרו קרופורד. מה יהיה מגורל, תגיד? הוא הבן אדם במדד שלילי היום. שמע, ארבי פה עם 17 זריקות נסל יותר מכל אחד אחר, וקרופורד עם עוד שלושה, פועל חיפה. עם 10 נקודות, אחד משלושה שחקנים שהם על דו ספרתי בהפועל חולון. הוא עם 10. עלה את הפועל חיפה ל-51 נקודות. וואו, שדיברנו שיש לו משחק לא טוב, הוא היה עם שתי נקודות, בא שתי נקודות מהעונשין, ואחרי זה חזר לחולון. מלבין נותן, וקרופורד, זה האיש של הפועל חולון. כבר ל-20, כמה אנחנו? אנחנו במבוא ל-20, יש 18 עיבודים של הפועל חיפה. ארצי, סל ועבירה, מהלך. טיים אאוט נוסף של גיא גודס, 20 הפרש. היינו רק במבוא ל-20 הפרש ברבע השני, והפועל חיפה תקועה על נקודה ברבע הרביעי. בינגה,
הרחבה, הכל הולך קשה, אבל סוף סוף זה נכנס למרקוס בינגהם. הלך קרופורד עם הרביעית שלו, בינגהם עם טום דייביס. ערב אגום, אבל נאסיס חכם שלו לגור לוי, שש נקודות לגור לוי. מה עם ארבי? אתה לא מחזיר אותו? זה לא שיקח קצת אוויר. אוויר? עוד מעט. פועל חולון מחפשת שלשות ומקבלת את זה. מה, 7 מ-25, זה פחות מ-30% ל-3 של הפועל חיפה. עוד איבוד כדור, הפעם של ארצי. ג'ון דייביס עובר את הבלגי. לא מצליח לעבור את הלוח, אבל גור לוי עם עוד 2. כן, אתה יודע, הנתון הזה הוא נשמע מאוד מעניין, אבל בסופו של דבר 3 משחקי חוץ. תגיד לי, הכנסת את פיד. 16 פרש. ועוד 3-1, קור פורד עם 4 עבירות ו-19 נקודות. זכה עם כמעט שנתיים, הם הפועל חולון באליפות. הגיע איתה לחצי גמר ה-BCL. אין, המיצ'ר כבר הרבה שנים בחולון. פנוחי, הרווי, והנה ברנס, פנוי, וזה בפנים. 20-14 בעיבודים לחובתה של הפועל חיפה. חצי מנקל של נתנאל ארצי היום. אחראי על הרבע השלישי הנהדר, השני הנהדר של חולון שהם פתחו. שחר אמיר עם 8. 84-66, זה מה שרגילה הפועל חולון לקלוע בבית בדרך כלל. שחר אמיר, אם אני לא טועה, מחזיק פה בפלוס מינוס הכי גבוה למגרש, 24. דייביס, הנה, דייביס באיחור, לא? תודה רבה. הולך פה על החסימה מול אלטשולר. בן אלטשולר, בן ה-17. מקבל קצת ניחוח של פרקט בליגת ווינרסל. ג'ון דייביס. בוקר טוב אליהו. צוברי. אתה יודע מה זה צוברי? אלה שצוברים נקודות ככה בסוף ש... טוב, גיא גודס בא ללחוץ את היד לעמית שרף, העוזר שלו, והעסק פה ננעל. עם 84-71, הפועל חולון. עוצרת רצף 3 הפסדים בכל המסגרות, מנצחת לראשונה עונה בחוץ, עולה למאזן 6-5 בליגה. הפועל חיפה סופגת את ההפסד ה-11 של העונה.